יפה, מתגלגל. חמש שניות להתקפה של חיפה, המילטון עובר יפה מאוד את אור, ומניח בקלילות. שבעה ריבאונדים וגם הטבעות ספרנו לו, היו לו שלוש. מנבורד, איזה יופי של יורו סטאפ וטאץ'. בעיקר טאץ', גם בזריקה הקודמת, גם בזאת. דייביר מנבורד, משאיר את זה להורד. עושה דרכו תוך היער ולא מצליח. המילטון עכשיו, אחד מול שלושה. מעדיף את דייביס, סלש לשעה שנכנסת. אז הנה נכנסת העניינים הפועל חיפה. חוקי משלו, שהפלייאוף זה עולם אחר, תקראו לזה שאתם רוצים. שתיים, דייביס עולה גבוה. נגד הפועל תל אביב. בדיוק. תומר גינת מול המילטון, מרגיש בנוח לקחת אותו על הגב ולשים עליו שתיים, זה קל די מבחינת גודס ולידינו. אלי רניס משחקו הרביעי בהפועל תל אביב בסך הכל, תראה באיזה קלות הוא מגיע לתוך הצבע. גם. תראה את בינגה, אמרנו הגנות לא גדולות. מה זה הגנות לא גדולות? איך פירות לתת? בואו, לא הצלחתם לסגור, תעשו איזה אחד. ובצד השני, סל מאשרים השופטים. נותן לו בשביל לקבל חזרה, בשביל להרים מסירה לגינת, בשביל למצוא את מנפורד מהפינה. מנפורד! יופי של כדורסל, הריווח. שוב משחקים על גינת בפוסט הזה, פה רואה את המגרש, נותן עכשיו ביש לתימור בשביל לקבל חזרה, את החזרה של הביג. אבל זה חוזר בסוף שעון לתימור. סימה, הכדור מגיע לתימור. תראה כמה המשחק מרווח, יופי של מהלך בין שניים פה, ואז שיש כל כך הרבה רווח בין ספקים. זה גם נכון. תימור עכשיו, הוא-אה! הוא-אה! בר תימור! טלנג' על בלתי ספורטיבית, ואני לא בטוח שהוא לא צודק. הפועל חיפה מסרבת לשמור, לקחת את גודס, לקחת את דייביס לספסל ולהקפיא אותו שם. תימור לשלוש, תימור מדויק. דייביס פשוט הורס את המשחק, אתה יודע. אחד לא משחק, השני פצוע. בינגם, מסתובב. וואו, סטייל של בינגם, איזה פליק אוף דה פינגר. ראינו אותו מקודם, אתה יודע, שחקן גדול הוא בגבוה, הוא אקטיבי כשמאכזבים אותו. להפועל תל אביב, והאנס משתלט על זה, אניס להאנס, עם הקרוס אובר, האנס! יש את זה על מצב תיקונים. שני שחקנים קופצים בבית צדק כדי לעצור את האנס בכניסה לסל, הוא לא חושב אפילו איך לעשות בוקסר פלזני. המיסטון, חצי מרחק. זה טוב. לנסות למזער פה עניינים. הנה להביא. כדור הזה נכנס, המילטון בפינה, רוזנבר מחכה, הוא מדייק! יפה, אתה יודע, זה תרגיל טיימינג כזה. טאקר לא יכול לקבל את הכדור, המילטון אבל מעדיף את לביא בשביל לקבל חזרה. עכשיו זה סוף שעון, לוקח את גינת בקלות! בקלות! אותו טובות של רוזנבר, שוב מתפקד בפינה. רוצה לקחת את פרטימו, את תומר גינת לתוך הסל, זה מצליח! יפה! סל ענק! והמשחק הזה נפתח לו מחדש, עד להורד. איזה אטלט לג'יילן הורד, ואיזו אאוטלט לאשקלון, שוב לרמת גן, לגליל, ולעשות פעולות כאלה. ברומם. לא ראינו נקודות מאיזה המייז עד עכשיו, מבר תימור ראינו כבר לא מעט, ועכשיו משאיר להורד, כדרור אחד, הנה מייז, עם המבט, עם הזריקה על הבאזר! ועם השלשה, הוא שמע אותי ואמר מה? גם מנפורד רץ לאותה פינה, כדי לפנות לבר תימור את השטח לחדור, למסור, והנה אקזייביר, מנפורד מהפינה, מנפורד! או גדול. מול גרשון. גינת עכשיו, אין לי סחותך יפה, ורוזנבר נרדם שם, כל המחמאות שנתנו לו. טאקר, כדור אחד, 10 שניות מעכשיו. יופי לבינגה, מניח יפה. סייד פיק אנד רול, פשוט, קל. בני, מנפורד, צריך לזרוק, מעיף, מנפורד! עם השלשה על הבאזר! 14, גם בהפרש, 49-35. וקובע גם, אתה יודע, יוצא האוויר מהפועל חיפה שהשקיע הרבה מאמץ, נראתה יותר טוב. עם לוי, עם טאקר, ועם בינגהאם, זה אומר שדייביס יעלה מהספסל, והנה, ככה פותחים מחצית.
בלי אקזייבר מנפורד, והיכולת שלו להתעלות במשחקים גדולים, והיכולת שלו לייצר נקודות מכלום, אני לא יודע אם הפועל תל אביב מסוגלת באמת לאיים. בסופו של דבר לאניס, שבסופו של דבר מוצא שחקן פנוי לשלוש, וכמה יכול להחתיק כבר ג'ון הולנד שהוא ככה פנוי? כן, שתי הקבוצות מחליפות סלים, אבל בצבע ובקלות, אבל יש פה דפציט שצריך למחוק מבחינת הפועל חיפה, עובד דרך חובתם. הנה, סוד דבר, ושוב דרך הצבע ודם. באיזה גמן טלוויזיה זה בא טוב לגודס, כי שוב פעם, אוקיי, אנחנו... המילטון, הולנד זה זה שרודף אחריו, עכשיו הוא מקבל את תימור, וזורק לו שלושה מעל הראש, וצולף, בפעם שנייה ברבע הזה. אם יפה, מנפורד מחטיא את זה, אבל לא מחטיא! הוא גם מדייק וגם הולך לקו, רציתי להגיד שמזכיר לנו כמה הוא איכותי. אמרנו, היכולת של מנפורד לעשות... הנה, קבל את לוי מולו. נימה לגינת, התפיסה של גינת גם הם רוצים לא פחות לא רק מלהגיע לגמר אלא גם לעשות שם יותר ממה שהם עשו בעונה שעברה ופה איבוד כדור שטותי אניס תימור יש לשעה תימור זה אולי משחק הרידמפשן מסתיים את הטובת קריית אתא זה יהיה מפגש חצי הגמר זה המילטון. זה המילטון. מאוד עומס עליו, ומכיוון שדייביס נמצא ביכולת שהוא נמצא כמעט. הנה גינת, אל תאקר. מריח את העזרה, ולכן הוא משחרר את תימור ששוקע לפינה וצולב עוד אחת. אז בא תימור. המילטון, מולטיל בני, אומר חבר'ה זוזו. אותו אני לוקח לצל, בני עובד נמוך, המילטון. עושה המילטון. סל שני שלו שהוא מסיים ביד ימין סמינגטון עם עונה מצוינת בלי קשר לעובדה שהקבוצה שלו לא נראה טוב במשחק הזה נכון גיל גודס אופטימי מראה שהוא כזה לפחות אומר גיא בוא נתחיל לשמור ריבאונד ומשחק מהר מבקש גודס מהשחקנים שלו לחץ על הגרדים של הפועל תל אביב מזכיר את השם גיל בני אומר מהלכי קליעה לסימפון ועכשיו תקר הנה לא, תקר יש לו יד בעיקרון עכשיו הוא מסתכל לסצל ומקפיץ משם בדיוק את אותו האניס כי הנה חטיפה אדומה עכשיו ודייביס לאחד על אחד מול בני משאיר את זה להמינטן וההפרש הוא חד ספרתי הקהל החיפאי מתעורר נותן יתרון את המנוחה שגודס צריך לשחקנים שלו עכשיו דדס חייב לתת לו הוא חייב להחזיר את טניס כי ניהול המשחק של הריבאונד של דייביס חיפה עכשיו רצה עם תקר מצד שמאל עם דייביס באחד על אחד דייביס! אדואן! על פי שהתמהמע בכל זאת החכה לו, אנחנו מחכים לדייביס מתחילת המשחק. מקבל חזרה מאניס, מול לוי, סוגר לו יפה את הקו. זורק שחיקה קשה, הולנד בא חוץ, הריבאונד של גינת, מחזיר להולנד, הוא יותר כבר ישר, והרבה יותר מדויק. בוא נראה אם הוא מסתדר בלעדי ההרכב הזה. אור, יופי למנפורד שחותך, יופי לגינת שחופשי, יופי של שלשה של תומר ומשבע הפרש, שתי שלשות back to back. שלוש עשרה הפרש, פועל תל אביב, דייביס, יחד עם בינגה, לא מצליחים לעשות נקודות, עוד שמיים החסימה. המילטון, תחזור לתפוס פיקוד. יופי של כדור לטאקר, הוא שם על הגב שלו את גינת. יוצא קדימה טאקר. מריץ השלשה. טאקר! טאקר צולף! מחדיא את שתי הזריקות. טאקר ממהר. תראה איך הוא שורף את המגרש, עולה גבוה ובגיעה! אנחנו על שני פוזשנים דהר לידיים אדומות איזה בלגן בינגה בנוי ארבע הפרש בלבד המשחק הזה הוא משחק חדש אז טאקר אומר זה עליי ופה אתה רואה להמילטון אין אפילו כוח לגשת לריבאונד ההתקפה אבל בלגן אומר ללוי זוז תן לי אחד על אחד על מייל אני לוקח אותו שמאלה בסנדה שתיים המילטון נפגע
המילטון, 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 שוויון! שוויון מאוד מאוד! למי? לטינו לא יכול לזרוק? אין פה עבירה, יש פה את גינת, יש לך שגינת, יש לך שגינת! איזו שלשה של תומר גינת! בלגן הזה החלטה טובה מאוד פה של מיילס, לבזור לטינו, לגינת. שנותן את חזרת הולנד מונע ממנו את הכדור מהמילטון גרשון לבינגם כדור נהדר בינגם הניח והיה לנו מחצית ככה עם סקור נמוך ברוב ראשון סקור נמוך מקבל בחילוף את בינגם לוקח תנופה רוצה לקחת אותו לסל ולוקח את הגדול איזה סל ענק אחרי ימינה שמאלה הזיטיישן קטן, לאה. קשה לעבור את הורד, המילטון מתקשה. לביא עם ההטייה, עם החדינה מורסית עליו, אבל יש עליו פאול, יש עליו. אם הוא מחפיץ, זה עדיין פוזשן אחד בין הקבוצות. קולה, שתיים הבדל, רוזנבאום במקום. יש עבירה לתת, ויש חטיפה לקחת, אבל הוא מגיע למנפורד. עבירת חצי. עבירת חצי! המילטון יכניס, מי בא לקבל? דייביס. והם רוצים לעשות עבירה. כן, רוצים כן. לעשות עבירה ולשלוח את דייביס לשתי זריקות. מאולון! 70-89. מנסה לקחת את טאקר. זורק, מיכה לשתיים! קצר, רימו בועדו! יש פה זריקה משלושת לנקרה של המילטון! ושום מקום! והמשחק הזה הולך להערכה אין מתפתד השני מוציא את זה להולנד מרים זריקה קשה הולנד חזקה מדי הורד על הריבון לסנצ'ה איזו חתימה של טאקר ועכשיו הוא ממהר יש לו את מול אביב בצד אחד בורח לצד השני מול מנפורד יכול לקחת אותו עם הגב אבל רוצה פיק אנד רול עכשיו נותן כדור ענק וזו חסימה של תומר גינת מה קורה לבינגם? שתי דקות ורבע לסיום היא בפלוס ארבע סל פה יהיה סופר חשוב בטח אם הוא יגיע ממרחק אז זורק הולנד, וצולף הולנד, ושבע הפרש, וזה במצב הזה. ואז בא ג'ון הולנד שלא היה לו משחק מפריק, אבל מקבל את החצי צעד הזה. בשלוש דקות וארבעים. סוף סוף, המילטון נותן את הדרך. אבל הוא מקטין רק לשבע. פועל תל אביב, מעריכה כבר את השתיים אפס. יש לנו תוצאה ציור 100 הפועל תל אביב 91 הפועל חיפה השורה התחתונה 2-0 להפועל תל אביב בסדרת רבע גמר הפלייאוף על הפועל חיפה אז הפועל חיפה הצילה את כבודה אבל לא יותר מזה